אני טל ניצן, משוררת וסופרת. בחרתי לקרוא שירים של דוד פוגל, משורר אפל ואהוב. דרך יערות. דרך יערות עובר לילה הד חרישי כחוט תכלת. את תבל נרדמה יאור ישיש בשחור ויקשב לדהרות כל ימיו. על הר שלג לא היה, שוב רגע נפגשים שני פרשים ופונים אין עומר איש לדרכו. לילה גומה מהרה שני סוסים שחורים.